אוקיי, אז אנחנו מדברים על הערכה עצמית. הערכה עצמית. אני שואל את עצמי למה אני רוצה בצד הערכה עצמית, למה זה חשוב לי? אתה לא יודע למה. אני מגיע עם זה, לא, אני לא יודע למה. באמת שאתה לא יודע למה. באמת שאני לא יודע למה. למה זה חשוב? אתה בטוח שאתה לא יודע למה. ואני מגיע עם תשובה מדהימה, שבגלל שאני רוצה להרגיש טוב, שזה בעצם לא שום דבר. לא, אני רוצה להרגיש טוב, שזה גם לא ברור בדיוק מה קורה שם. נכון. ואני חושב שאני ארגיש טוב כשאני אעריך את עצמי. נכון. אוקיי, איך מתקדמים? מאוד פשוט. צריך לבדוק מה הפירוש להעריך את עצמי, מה הפירוש להרגיש טוב, ומה הקשר ביניהם. בינתיים מה שאני יודע, שככל שאתה יותר רוצה להעריך את עצמך, אתה מרגיש פחות טוב. עובדתי. מה? כי אתה מרגיש יותר רע, כי יש עוד דבר שמצמצם לך. זאת אומרת, בוא נבין מה זה להרגיש טוב, בוא נבין מה זה להעריך את עצמי, ואז נראה את הקשר ביניהם. להרגיש טוב פירושו מבחינתי שאני מרוצה מהמציאות. יפה. מה זה להעריך את עצמי? קודם כל בוא נתחיל מהתרגום המילולי. שאני מרגיש שאני מצליח את מה שאני עושה. קודם כל בוא נתחיל מהתרגום המילולי, להעריך את עצמי, לחשוב שאני בעל ערך. אוקיי, שאני מוסלח. לא, בעל ערך, אוקיי. אני מצמד אליו פירוש. להעריך את עצמי, פירושו לחשוב שאני בעל ערך. אלא מה? שבתוך להעריך את עצמי יש שתי קטגוריות. יש להעריך את עצמי באופן חיובי, ויש להעריך את עצמי באופן שלילי. ואתה רוצה להעריך את עצמך באופן חיובי. זאת אומרת, אני רוצה להיות בעל ערך חיובי בעיניי. כן. שאני אחשוב שיש לי ערך חיובי. כן. מה זה אומר? עכשיו, מה זה ערך חיובי? שאני אחשוב שיש לי ערך, מבין. מה זה אומר ערך חיובי? אני מוצלח במה שאני עושה, ואני טוב במה שאני עושה. אוקיי, ולמה חשוב לך לחשוב שאתה טוב במה שאתה עושה? מה התשובה? ככה אני רוצה. מה זאת אומרת ככה אתה רוצה? אני רוצה להצליח. לא, אבל למה חשוב לך לחשוב שאתה מוצלח במה שאתה עושה? אתה יכול להגיד, לא חשוב לי לחשוב, שאני לא חושב שאני מוצלח במה שאני עושה, מה אכפת לי? מה אתה אומר? פה אני מתקע בעצם. אז בוא תחשוב, תפיל מה, אתה באוניברסיטה, אתה עושה תואר ראשון, תואר שלישי, זה שאלות פשוטות. נו, זה מאוד פשוט. מה, בוא נחדד, אתה רוצה להעריך את עצמך, פירושו אתה רוצה לחשוב שיש לך ערך חיובי. כן. פירושו אני רוצה לחשוב שאני טוב. כי אם אני אחשוב שאני טוב, אני ארצה את עצמי יותר. כן. יש מציאות. אתה עכשיו נמצא לי ספה, נכון? ככל שאתה תחשוב, אתה רוצה להרגיש טוב, גם נכון? כן. אבל ככל שאתה תחשוב שהספה הזאת יותר טובה, ככה אתה תרצה אותה יותר, ככה אתה תרגיש יותר טוב, ככה יותר אתה תחווה שביעות רצון מהמציאות, נכון? כן. זאת אומרת, שככל שאתה תחווה שאתה עצמך יותר טוב, ככה אתה יותר תרצה את עצמך. כי המציאות שלך היא לא רק הספה, המציאות שלך היא גם אתה. יש, תראה, אתה בתוך מציאות שיש בו שני דברים שמשתנים. יש את העולם שסביבך שמשתנה ויש אותך. עכשיו, כדי להרגיש טוב, אתה צריך לרצות את המציאות. אבל לרצות את המציאות, פירושו גם לרצות את עצמך. ומה גורם לך לרצות את המציאות? שאתה חושב שהיא טובה. מה גורם לך לרצות את עצמך? שאתה חושב שאתה טוב. עכשיו, אתה רוצה להעריך את עצמך, פירושו אני רוצה לחשוב שאני מספיק טוב. כן. אוקיי, עכשיו. מה גורם לך למצוא את המציאות? אתה חושב שהיא טובה. מה זאת אומרת? אתה לדוגמה חושב שזה טוב ששפה תהיה נוחה. ואם היא נוחה, אז יותר טוב לך, נכון? כן. כי אתה חושב שהשפה צריכה להיות נוחה, ואם היא נוחה, אז זה אותו דבר לגבי לך. אתה חושב שצריך שתהיה בן אדם מצליח, אז אתה אומר, אם אני אהיה בן אדם מצליח, אני אוהב את עצמי, אני אעריך את עצמי. כן. ומאחר שאני חושב שאני צריך להיות בן אדם מצליח, אז אם אני לא אהיה בן אדם מצליח, אז אני אעריך את עצמי שאני לא כפי מה שאני רוצה להיות, אז אני לא אעריך את עצמי, אז יהיה לי רע. נכון? כן. מה הבאת? אתה לא משובה. אני בעצם אומר לעצמי שאני חייב להיות מצליח כדי לקבל את עצמי, כדי להיות את עצמי. אתה אומר לעצמך שאתה חייב להיות מצליח, ואחרי שאתה אומר לעצמך שאתה חייב להיות מצליח, עכשיו, אתה גם אומר לעצמך שאתה חייב להיות מצליח בדרך מסוימת, אני חייב להיות מצליח בהרצאה הזאת, ביום הזה בשעה הזאת. כן. אחרי שאני חייב להיות מצליח, אז אני לא אמצא את עצמי אם אני לא אדם מצליח. כן. אם היית חושב שחייב להיות פה, אתה יכול לפתוח? תודה. אם היית חושב שחייב להיות פה פיל, ואין פה כלום, אז אתה לא רוצה להיות פה. או אתה פחות רוצה להיות פה. נכון? כן.
ואם היית חושב שיותר טוב שתהיה בן אדם לא מצליח, שאני חושב איזה כיף, אני בן אדם לא מצליח. לא, אני חושב שאני צריך בן אדם מצליח. נכון? כן. יפה. עכשיו בוא נחשוב. אתה חושב שאתה צריך בן אדם מצליח? כן. אוקיי, אתה חושב שאם בן אדם מצליח הוא יותר טוב? אתה חושב שאתה כאדם מצליח זה יותר טוב? המציאות יותר טובה כשאתה אדם מצליח. כן. ועכשיו אתה חושב שמחויב לפי מה שאתה חושב עד עכשיו. האם אתה חושב שאם אתה אדם מצליח, אז זה גורם לכך שהמציאות תהיה טובה? כן. אם אתה לא מצליח, גורם לכך שהמציאות תהיה טובה. האם אתה חושב שזה מחויב או שזה אפשרי? כאילו, מה זאת אומרת אפשרי? אפשרי פירושו. זה רק אפשרי שאם אני אצליח, המציאות תהיה טובה. יכול להיות שאם אני אצליח, המציאות תהיה רע. יכול להיות הפוך. יכול להיות שאם אני אדם לא מצליח, אז המציאות תהיה יותר טובה. או שאתה חושב, לא, מה פתאום? מה זאת אומרת? אם אני מצליח, זה טוב. אם אני לא מצליח, זה רע. זה מחויב שזה ככה. בוא נגיד שאתה חושב את זה, בסדר? אוקיי. אם אתה חושב, בוא נתן עליה, אם אתה חושב שאם אתה אדם מצליח זה טוב, ואם אתה אדם מצליח זה לא טוב, זאת אומרת שמחויב שלא תאריך את עצמך, דהיינו שלא תרגיש שביעות רצון, מכך שאתה לא אדם מצליח. ולכן אנחנו נחזור לפחד קהל, ולכן מחויב שתפחד. כי יכול להיות שאני לא אצליח, ומחויב שאני אצליח. זאת אומרת, זה לא העניין שאני רוצה להעריך את עצמי, זה העניין שאני רוצה להיות מרוצה מעצמי. להעריך את עצמי, להעריך את עצמי, מה זה משנה לך? לא, אני רוצה לרצות את עצמי. אם אני חושב שהמציאות יותר טובה כשאני אדם מצליח, אז אם אני לא אדם מצליח, אני לא רוצה את, אני לא רוצה את המציאות. נכון? עכשיו, אם זה מחויב, אם המחשבה שלך, שאתה אומר, אני חושב שאם אני אדם מצליח זה טוב, ואם אני אדם לא מצליח זה רע. אם זו מחשבה מחויבת, אז אין לזה פתרון. כי מחויב שתסבול מכך שיש אופציה שתגלה שאתה לא אדם מצליח. ומחויב שתסבול מכך שיש אופציה שתיכשל. נכון? מה אתה אומר? מה אתה מבין? אני מבין את מה שאתה אומר, אבל אם אתה... לא אכפת לך, נגיד, אם תיכשל, אתה בכל זאת מרוצה מזה... קודם כל, תגיד מה הבנת. אחר כך תרוץ קדימה. אוקיי, אני מבין שאם אני חושב שזה מחויב ש... וב-100% אם היית מבין ב-100% את מה שדיברנו עכשיו, לא היית שואל את השאלה הבאה. כי אקסיומה. אם באמת הבנת מה דיברנו, הבנת מה המשמעות, לא היה השאלה. לכן, קודם, לכן, על כל הפחות, לפחות תחזור על מה דיברנו. אוקיי, אם אני חושב שזה מחויב שאני אצליח, ואני חושב שככה המציאות תהיה טובה יותר, ואין שום אפשרות שאני לא אצליח נהיה בכל זאת את משתוב, ושאני ארצה את המציאות כשאני אדם לא מצליח. אני ארצה את המציאות גם ככה. אז לכן מחויב שאני אפחד, מחויב שאני אסבול. זה הגיוני. הגיוני. אוקיי, עכשיו, במציאות עצמה, מבחינת האמת שלך, יש אופציה שתיכשל? יש אופציה. יש אופציה שלא תצליח? יש אופציה. אוקיי, אז מחויב שיהיה לך אופציה של פחד. כן, זה אני מבין. אוקיי, אז מה הבעיה? אז מה אתה רוצה? לא, אבל לא רוצה את זה. נכון. למה אתה לא רוצה? אין לי סמי יש, מה אתה רוצה? אי אפשר לשנות, זה מה, אי אפשר. אולי בכל זאת אפשר. איך אפשר? אבל אם אין אפשרות, אם אתה בן אדם לא מצליח, זה מחויב שזה רע. אולי זה לא מחויב. אבל אמרת שזה מחויב, אז תגיד, אולי זה לא מחויב. מה אולי לא מחויב? לא מחויב שאני ארצה להיות אדם מצליח. זה נראה לך הגיוני. אתה מכיר מישהו שלא רוצה להיות אדם מצליח? אני לא מכיר, אבל זה לא אומר שזה מחויב אותי. אתה לא מכיר. לא, אמרתי, אני לא מכיר. מישהו שלא רוצה להיות מצליח? יש מלא אנשים. אני לא מכיר. כל מי שנמוך מספיק, הוא לא רוצה להיות מצליח. כשאתה היית ילד קטן בגיל שנה, רציתי להיות מצליח? לא. לא, אז הנה, אתה מכיר. ילד קטן אני לא שכל. ילד קטן אני לא שכל. יש לו שכל אחר. מצליח. יש לו שכל ילד. נכון. כשהיית ילד קטן, אכפת לך. אני אגיד לי שאני לא מצליח. מה זה אומר? מה זה קשור? מה זה אכפת לי בכלל? מה אתה רוצה ממני? אז אתה מכיר הרבה, נכון? כן. יפה. אחר כך, לפני שהוא ככה בבית חולים, הוא בא להם בבית שהוא מחשמע, אתה לא אתה מצליח. זה אומר, זה אומר, אין דברים להתבונן. תסתכל, בוא נמשיך. אתה בראש שלך, יש אופציה לחשוב שאתה יכול לאהוב את המציאות גם כשאתה תוגדר בעיני עצמך או בעיני החברה, כאדם לא מצליח. אם לא הייתה את האופציה הזאת בראש שלך,
אז לא היית יכול לרצות אותה. לא היית יכול לרצות אותה, לא היה לך רע. מזה שאתה חושב שאתה צריך להצליח. אומרת, רק בגלל שאתה חושב שיכול להיות מצב שאתה אוהב את עצמך בלי להצליח, רק בגלל זה רע לך, מזה שאתה לא אוהב את עצמך בלי להצליח. אתה הבנת אותי? אני אסביר לי פעם. אתה כרגע המצב, עובדתית, אתה לא מרוצה מכך. המציאות היא שאתה רוצה להצליח, ואתה חושב שאם תצליח זה יהיה טוב, ואם לא תצליח זה יהיה, זאת המציאות. עכשיו, אתה לא מרוצה מהמציאות הזאת. אתה אומר, לא מרוצה, פירושו, שאתה מסוגל לדמיין מציאות, שבה אתה אוהב את עצמך, למרות שאתה לא אדם מצליח. כי אם לא היית מסוגל לדמיין מציאות כזאת, לא היית יכול לרצות מציאות כזאת, ואז לא היה לך רע מכך. שאתה רוצה לעצמך רק אם אתה מצליח. כדי להגיד לא טוב לי מכך שאני רוצה את עצמי רק אם אני מצליח, פירושו שאני חושב שאני יכול לרצות את עצמי גם בלי להצליח. נכון? כמו שאני חושב שיש אופציה, אתה חושב. אני חושב שזה מדי אם אני לא אצליח. נכון, כי אם לא היית חושב שיש אופציה כזאת, לא היית יכול לדמיין אותה אפילו, אז לא היית יכול לרצות אותה. אם לא היית יכול לרצות אותה, מה היה קורה? אז לא יכול להיות חרם. לא יכול להיות חרם מזה שאין לך את ההיפוך שלו. זאת אומרת, לא יכול להיות לך רע במצב מסוים, אלא אם כן אתה עצמך משוכנע שיש אולי אופציה אחרת. שיש תהפך. יש אופציה לפחות. כן. אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? מה המצב ומה אתה רוצה לשנות? או מה אתה רוצה לבדוק? עכשיו, אם נגלה שיש אופציה שתאהב את עצמך בלי להצליח, פתרנו את הבעיה. ואם נגלה שאין אופציה, גם פתרנו את הבעיה. נכון? כן. ראית איזה מזל? אבל מה חייב? לגלות. כי אם אין לך ספק, אז נדפקת. זאת אומרת, אתה צריך לגלות, או בוודאות של 100%, הנה, זאת האופציה. אתה רואה, הנה זה, אם אני עושה את זה, אני אוהב לעצמי בלי להצליח. אופציה א', אופציה ב', לגלות שאין אופציה כזאת, אז תגיד, אין אופציה כזאת, נגמר, זהו. מה הבנת? אתה הבנת את זה? שאני צריך לבדוק אם יש אופציה שאני אוהב את עצמי בלי להצליח. נכון. זה נכון. אוקיי, ואם תגלה שיש, אז אתה לא רואה שאתה אופציה. כן. אם תגלה שאין, אז אותו דבר. זה לא יפה. חבק, אתה אומר, אי אפשר. אני יכול לקרוא. אין אופציה. אין אופציה, נגמר הסיפור, תגיד קדימה. אוקיי, עכשיו מה אתה רוצה שנבדוק? אם יש אופציה כזאת. אם יש אופציה. אז מה אתה רוצה לבדוק אם יש אופציה למה? שאני אראה עצמי, אפילו אם אני לא אדם מצליח. אז מה, איך אנחנו בודקים? בודקים מה זה לאהוב את עצמי. בודקים מה זה אדם מצליח. ובודקים, האם יש קשר מחויב? יש דבר שנקרא קשר מחויב וקשר אקראי, אפשרי. אקראי, אפשרי. בוא נבדוק, האם מה זה נקרא אדם מצליח, מה זה נקרא יואב את עצמי, מה זה, ונבדוק אם זה מחויב או אפשרי או מה שזה לא יהיה. כי אם זה מחויב, אז אין אפשרות. אם זה אפשרי, אז יש אפשרות, נכון? אוקיי, אז מה אנחנו בודקים עכשיו? כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בסך הכל לבדוק מה פירוש. לאהוב את עצמי, מה קורה שבן אדם מצליח, ולראות האם זה חייב להשפיע אחד על השני, או לא. לא?